מעמד מאוד מאוד מרגש. הסיבה הפשוטה שב-2017, איך שאנחנו יודעים עכשיו, הייתה פה רצועת קורקר, אחת שלמה שהגיעה עד למעון שלנו. וברוך השם, היישוב הזה ליישוב איכותי, כיף לנו להשקיע פה, מגיע פה לתושבים, נגיד, באמת יישר כוח גדול. באמת, מעבר לזה שזה עוד חנוכת גם בהר חברון, שזה דבר מרגש כשלעצמו, באמת אפשר פה, בנקודה הזאת, להרגיש את תקופת הפיתוח המדהימה שמצאנו בילדן בשנים האחרונות. זאת ההזדמנות לומר באמת תודה למחלקת חינוך, על האיזום, למחלקת הנדסה, על הביצוע. כמובן ליוחאי, ללירם, רונית, רינה, אבי, אבנר, חלב. לקבלן היקר והאהוב שלנו, החברת פיתוח, שפור.